שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הנה מספר דברים שאולי לא ידעתם על האורח שלי. הוא חבר בתנועת ש"ס מאז 1996. בעבר ניסה כמה וכמה פעמים לפשר בין אריה דרעי לבין אלי ישי, לא בהצלחה רבה. כיושב ראש ועדת האתיקה, לדעתו זה התפקיד הקשה ביותר בכנסת. כמושבניק מיערה הוא מוטרד מאוד במצב החקלאות בישראל. בזמנו הפרטי הוא מעדיף לאפות עוגות ולנגן בגיטרה, וכל חמש בנותיו מחזיקות בתואר אקדמי. שלום לחבר הכנסת יצחק וקנין משס. שלום לך נחמה ולמאזינים. ולצופים ולצופות. ולצופים ודאי. מה שלומך? ברוך השם, יום יום. יום יום. כשאתה אומר למאזינים, כלומר, אין טלוויזיה בבית? לא. זהו, מזה הבנתי שיש רדיו, אבל אין טלוויזיה. כן, יש רדיו ואין טלוויזיה. אנחנו... וגם לא באינטרנט? לא רואים כלום? בטלפון? גם בפלאפון הכשר שלי אין אינטרנט. אין אינטרנט? אין. אני מקבל מיילי מהכנסת ותו לא. מה עם החיים עצמם? אני חושב ש... אתה כל כך אוהב לאפות. כן. בתוכנית הקודמת שהיית פה לפני שנתיים, הבאת לנו צילום של עוגה שאפית. כן. מדהימה. עוגת גבינה אם אינני טועה. אז אתה אוהב את זה, באינטרנט מקבלים הכל, אז מה, אז למה לא? אני חושב שהיום, כל מה שאתה רוצה, אתה יכול להשיג אותו. אם יש דברים שאני חושב שיש בהם הרבה, הם חיוביים, אין לי ספק במה שאתה אומר, רק לצערי זה יותר מדי פרוץ. כשזה פרוץ, אני כאדם חרדי דתי, לא חושב שאני צריך לשמש דוגמה לפחות למי ש... מסתכל ורואה, כי אחרת כל אדם ברחוב ייקח טלפון לא כשר, ואני לא... ומה יקרה? ומה יקרה? תראי. הרי לא כל החילונים הם פורצים ושודדים וחסרי מוסר. כן. ממש לא. שאלה טובה. כן. אני פעם אמרתי שיש ליצר הרע, יש דברים שנותנים לו עוד איזו דחיפה גדולה. אוקיי. היום אנחנו שומעים שדברים שמתפרצים, בתקופה האחרונה, שזה עשה כך וזה עשה כך. הטרדות המיניות. הטרדות מיניות, מה שאתה רוצה. אנחנו נדבר על זה בהמשך. ואני אומר לך שכל פתח קטן שאתה נותן ליצר הרע לדברים הללו, יכול להביא אותך לתאום ולמקרים שאני לא מצדיק אותם. זה לא צריך, לא בהכרח זה צריך להיות. אבל אם לא נעשה גדרות, נמצא את עצמנו בתאום. אבל השאלה אם אפשר לחיות לאורך זמן מאחורי גדרות, הרי בסוף הסקרנות האנושית היא זו שמבילת האנושות קדימה. לא ההסתגרות. המדע לא היה מגיע לפיתוח תרופות או להגיע לירח אם לא הייתה את הסקרנות האנושית שאמרה, אני רוצה להגיע לירח, עכשיו בוא נמצא את הדרך. אין ויכוח בין התקדמות המדע לכך שאנחנו צריכים להיות בעלי איזה נורמות חברתיות. תראי, חזל אומרים, כדי להסביר את זה מהר, חזל אומרים, כל שיש לו פת בסלו, אז אפשר שתנוח דעתו של כל אחד שלא חייל וחס, הוא יעשה דברים שלא צריך. איפה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שמישהו שלא מתגבר על היצרים שלו, או שאין לו את הפת בסלו, ואז הוא צריך לעשות דברים שחלילה וחס מגיעים לאונס ולדברים שאנחנו לא רוצים אותם. אבל זה קורה גם במגזר החרדי, הטרדות מיניות. היא הנותנת שזה לא צריך להיות. אז זה רק אומר שגם כשאתה מסתגר בתוך חומות, זה לא מה שמשפיע ומה שעוזר. אז אני אומר לך, אלה שאת חושבת שאולי מסתגרים ומגיעים למה שמגיעים, כי הם נפלו בדברים הללו שעליהם אנחנו מדברים כרגע. סליחה שאני אומרת את זה, אבל אני כופרת בהערכות האלה, כי אני חושבת שבתוך הציבור החילוני יש אנשים, וגם המתונים המסורתיים, יש המון מוסר וערכים ואהבת הארץ. שמעת אותי אומר שאצל הציבור החילוני אין מוסר? דיברנו על העניין הזה, והם כל היום באינטרנט, לא, מה שאני באה לומר, והם כל היום באינטרנט, כל היום בוואטסאפ, כל היום ב-SMS'ים. אז אתה רוצה שאני בזבז את הזמן שלי כל היום על הוואטסאפ? אז אתה מעדיף ללמוד תורה? ועל הדברים? לא, בדיוק, כל דקה שיש לי ואת יכולה לשאול את החברים, רואים אותי עם ספר. כן. אני לא מבזבז את הזמן שלי על לכתוב הודעות כל היום, אני לא כותב הודעות ורק בכלל. ורק ספרות תורנית? ספרות תורנית בלבד. לא, אפילו לא ספרות עברית נאמר עמוס עוז. לא. א', ב', יהושע. לא. לא. אני מעדיף ללמוד תורה שאני בזה מרגיש שזה... סיפוק רוחני, סיפוק שאני מקשיב משהו, okay. ואני חושב שהמצווה הגדולה ביותר היא תלמוד תורה כנגד כולם. כנגד כולם, אוקיי. Okay. אני חושבת שיש עוד כמה, אבל כן, אנחנו לא פעם דיברנו לא על הנושא הזה. לא תשמיע אותי שאני אומר שלא צריך, או כן צריך לקרוא. זה, אני לעצמי מסגל את הדברים הללו. לא, אנחנו גם דיברנו על הבנות שלך, הן לומדות במוסדות אקדמיים, אחת אפילו בתוך מדע מדויק. זאת אומרת, אנחנו בסך הכל רואים שהקדמה גם מגיעה לשם. הציבור הדתי והבנות הדתיות, אני חושב שהן לומדות ברמה גבוהה. הבת שלי, שדיברת עליה,
היא למדה בסמינר אופקים, שזה אחד הסמינרים החרדים הטובים ביותר שיש כן. בארץ. ואני חושב שהיא הלכה למסלול טכנולוגי, אקדמי, לאי-טק, והיום עובדת בחברה שאני חושב ש... בהייטק, כן. כן, אני מתגאה בה. אני חושב שמה שהיא עושה, היא עושה דברים למען העם, למען המדינה, וזה גם כן. נותן במקום אחר גם שכר טוב במקצוע הזה. כן. אתה, אני רוצה לעבור לנושא אחר, אנחנו נחזור אולי לדברים האלה בהמשך, על ההטרדות המיניות וכו'. אתה עומד בראש ועדת האתיקה. היא עלתה לכותרות בשבועיים, בשבועות האחרונים, שלא בטובתך, כמובן, בפיגוע מילולי, אי אפשר לקרוא לו אחרת, בין אורן חזן לבין מיכל בירן. בוא נראה את הקטע ביחד ואז נדבר על הוועדה ועל מה שהיה שם, בבקשה. אני תשבי בפינה שלך. כל היום מזלזל. אנחנו בעד מיסוי הימורים. שכיוון, רוצה למלא טופס עבודה? לא, אני שואל. את רוצה למלא טופס עבודה? רק תגידי. מי שתחליט זה החוק. אני אציע לטופס עבודה. למרות שאני בטוח שאף אחד לא מסתכל עליי. עומד העם ונחלם. לנוכח מה שקורה בוועדה הזאת, קוראת לו סרסור, הוא אומר לה, אף אחד לא יסתכל עלייך. אמר, אני הסתכלתי על זה ואמרתי לעצמי, נטרפו, נשברו כל הכללים. תארי לעצמך, נחמה, לא יודע אם שמתם לב, אני יושב לידו. כן. ואני יכול להגיד, אני לא רוצה... ואתה מפנה את הראש, רואים, אתה מפנה את הראש. מפנה את הראש, ולא רק זה, אני חושב שאני לא רוצה להתייחס, כי יש לי תלונה בוועדה על הנושא הזה. ואני חייב להיות כנה ואמיתי, שאני לא אתייחס למקרה הספציפי. אבל מי שרואה את הסרט מתחילתו ועד סופו, מבין שבמקרה דנן, אורן חזן לא התחיל. הוא לא התחיל. לא. כלומר... זאת אומרת, אם אני קורא, אם אני מכנה אותך באיזה שם, פעם אחר פעם, אחר פעם, אחר פעם, אני לא רוצה להגיד את זה אפילו בעצמי. אז אני לא אומר את זה, אבל אני חושב שמספר פעמים לומר את זה, ולצפות שהוא יישב בשקט. אז מה, הוא מעורר... מעל בינתי. אורן חזן מעורר אמוציות, מעורר, הוא בעצם סדין אדום, הם מתנפלים עליו, והוא כתוצאה מכך מפסיק לשלוט בעצמו ועונה. אני יכול להגיד לך. זה המקרה? זה המקרה, וזה לא מקרה ראשון, ולפעמים הוא מתפרץ מעצמו. שגם זה לא דבר שמישהו גירה אותו, בוא, אין גירוי ותגובה. במקרה הזה היה גירוי גדול מאוד, ובאה התגובה החזקה והקשה שלו, וראינו את התוצאה. אז יש תלונה, אז אני מניחה שאתה תבוא הפעם אולי לחברות הכנסת, שהיו שם, ו... אני יכול להגיד שכבר פניתי לחברות כנסת במקרים הקודמים, שקראו לו בשם הזה, בכינוי הזה, ואמרתי, רבותיי, זה לא במקום, הם התנצלו, כתבו מכתב התנצלות, זה לא אחת ולא שתיים. לך או לאורן חזן? אליי, לוועדת האתיקה, שמתנצלים על הביטוי, וזה היה בעיד נדריתך, אני לא נקוב בשמות, ואני יכול להגיד לך שזה קרה לא פעם אחת. כן, אז אתה גם הפעם תנהג ככה, ולא בהכרח תשפוט את אורן חזן לחומרה. במקרה הנוכחי הזה. אני חושב שמישהו שפונה לחבר כנסת, וזה, אני קודם כל אומר את זה לעצמי, בצורה כזאת מבזה, שלא יצפה שהוא לא יקבל תגובה חמורה וחריפה כמו שראינו פה. אבל מעבר לזה, אם אתה חושב ש... אני חושב שבכלל אנחנו המראה של העם. הציבור מסתכל עלינו. אורן חזן הוא גם מראה של העם. בדי. ולנוכח ההתנהלות שלו, והרקורד שלו, והדברים שנתגלו עליו, הוא גם המראה של העם, והמראה הזאת מכוערת, במידה לא מבוטלת. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים... אני מסכים איתך... לא אורן חזן, חלילה. אני מסכים איתך, אני לא אדבר על אורן. כן, לא על אורן חזן. תמונה שמתגלית מכוערת. אני חושב שאנחנו כחברי כנסת, כנבחרי ציבור, חייבים לשמש דוגמה לעם, איך אנחנו מדברים, איך אנחנו מתבטאים. כל דברי חכמים בנחת נשמעים, ולא בצורה שאני... אני יכול לומר דברים קשים. אבל, לומר אותם בכבוד הראוי גם לפקיד ממשרד האוצר, או פקיד ממשרד הרווחה, או כל עובד אחר, או כל אדם שאני נפגש איתו. אתה 20 וכמה שנים אתה פה? 22 שנה. 22 שנה, הרבה זמן. זאת אומרת, כמעט לא מחצית מימיך, אבל שליש לפחות, לא פחות. אבל מה המקרה הכי חמור שבא בפניך? או, אני אשאל אחרת, האם הכנסת שאליה נכנסה לפני 22 שנים? דומה במשהו לכנסת שאתה מכהן בה היום. תראי, אני לא חושב שהשיח, אני חושב שקצת הוא מתלהם בשנים האחרונות. השיח המילולי, השיח בין אחד לשני, בכלל,
הרצון עולה, לבלוט. כן, הרצון לבלוט, כי הפריימריס עושה את שלו, הרצון להיות במרכז העניינים כל הזמן, כשאתה חי מזה שאתה צריך להיבחר על ידי קבוצה גדולה של אנשים, ואז אתה עושה דברים חריגים כדי שאתה תקבל זמן שידור. כן. אני חושב שזו טעות ללכת לכיוון הזה, לצערי הרב, זה לוקח אותנו למקומות הכי נמוכים שיכולים להיות. כן, כולל ליפסטיק על החלון של המכונית. כן. גם התלונה הזאת הגיעה אליך, איך פתרת אותה? ליפסטיק של קסניה סבטלובה נגד חברתה למפלגה החדשה, לאה פדידה. מנעתי את התלונה עוד באיבה, שדיברתי עם שתי חברות הכנסת, שיחה אישית, במיוחד שמדובר על חברת כנסת חדשה, שרק יום לפני כן הושבעה, וזה הגיע לאן שהגיע, ולכן הייתי חייב לעשות את הפעולה הזאת כדי להרגיע את הרוחות, ועוד ששניהם מאותו שיעה, וזה כן. עוד יותר עצים אז, את העניין. כן, אז לא הוגשה תלונה, פתרת את זה עוד קודם. כן, אנחנו באמת צריכים, אני תמיד אומרת, הכל מתחיל בחינוך, שם זה מתחיל הכל. זה לא רק 5 יחידות מתמטיקה, זה גם 5 יחידות בערכים ובחינוך, לא רק למצוינות, חינוך להיות בני אדם. מסכים איתך לחלוטין, אבל אני חושב שאתה חייב חיזוק יומי בנושאים הללו, כי לפעמים זה גם מתפרץ לך, אם אתה כן. שומר על עצמך, ישנם כן. התפרצויות, כל אחד מאיתנו זה קורה לו. אבל אני משתדל לחזק את עצמי במוסר יומיומי כדי לדעת, לראות באחר את החיוב ולא את השלילה. ונעבור ברשותך למפלגה שאתה חבר בה. ימים לא קלים עוברים על התנועה. מצד אחד אריה דרעי ורעייתו יפה נחקרים במשטרה, בחשד לעבירות קשות, שוב, כמו שהיה בפעם הקודמת. מצד שני, הסקרים לא מחמיאים לכם, מגרדים את אחוז החסימה, 4 מנדטים בקושי בחלק מהסקרים, בחלק פחות, בחלק קצת יותר. הקלטות סתר, באמת, זה לא ש"ס שאתה הצטרפת אליה לפני 26 שנים. בוא נאמר ככה. ודאי שהייתי מעדיף שהסקרים לא ירו 4, ירו 8 ו-9. אין ספק, כל אחד היה רוצה את זה. מה הסיבה לדעתך? אני לא חושב שיש איזו סיבה כזו או אחרת שהיא משליחה על הסקרים. אני גם לא כל כך... אין סיבה? לא... בוא אני אראה לך מה יעקב מרגי, חבר סיעתך, הוא גם כן יו"ר ועדה, שאמר לנו, כשהוא היה יו"ר ועדת החינוך כמובן, היה אצלנו לפני כחודשיים, תראה מה הוא אמר... על למה בעצם יש ירידה בסקרים, ומה הוא אמר על אריה דרעי. בבקשה. אין ספק שמה שעובר היום יושב ראש התנועה משליך גם כן. קראת כמו... לו אולי לפרוש ולסייע למפלגה? אצלנו זה לא עובד ככה. אלא? אצלנו הדברים נעשים בפנים, אצל מועצת החכמים. אמרת לחברי מועצת החכמים תקווה, של... כולנו תקווה קודם כל שהוא יעבור את הגל האחור הזה בשלום, מה שנקרא, ושיתברר שהכל. במידה זה ולא, הרבנים יצטרכו... לקבל החלטה. החלטה שהיא או להיות או לא להיות. העלו לנו קטע אחד, אבל יש קטע נוסף שלא נוכל לראות אותו כרגע, כן. שבו בריאיון אומר חבר הכנסת מרגי, שהבעיה של ש"ס שהיא יותר מדי דומה ליהדות התורה. במקום להיות מה שש"ס נועדה להיות. להחזיר אתר על יושנה, לייצג את הספרדים, המתונים והיותר זה. היא נהייתה כמו יהדות התורה, אז אנשים לא מצביעים לה, הם לא מוצאים את עצמם שם. אני אישית חושב... אתה גם מסכים? אתה מסכים לזה? לא. אוקיי. בדיוק שאני לא מסכים לזה. אני אסביר גם למה אני לא מסכים לזה. אני בכלל חושב שכל הפעילות שלנו, שהיא נעשית ביום-יום, אולי לא כל כך באה לידי, לא מחצינים אותה. בואו, אני אומר את זה כך. אני יכול לעלות לשידור פעם בכמה זמן, רק אם יש איזה בעיה בש"ס. זאת אומרת, כמעט ולא יקראו לי להגיד, להביע דעה בנושא מסוים. אני חושב שגם התקשורת הולכת לכיוון הזה. אני לא משאיר את התקשורת. לא הבנתי את הטיעון. הטיעון הוא כזה, שאני חושב שאני יכול להשפיע הרבה במה שאני אומר ביום-יום. לו אני הייתי מובא ל... תוכנית הבוקר של ארי גולן, או כל תוכנית אחרת, ואני אומר את זה במלוא הרצינות, מראיינים אותנו רק שיש בעיה בש"ס. כאשר קורה איזה
קלטת כזו או אחרת, אז אומרים, בואו חבר'ה תדברו, אז רוצים שנדבר. אני עכשיו רוצה לנגוע. אתה יודע, הדובר של דוד ביטן, יוסי תתיקה עכשיו פנוי, קח אותו, אתה תופיע כל יום בתקשורת. כן. לא יהיה לך זמן ללמוד תורה. כדי להופיע בתקשורת יש שני דברים. או שאתה עושה משהו חריג, ואז אומרים לך בוא ותתראיין, או שיש משהו חריג במפלגה שלך ורוצים לשמוע אותך. עכשיו לגופו של יד. אני רוצה להבין את זה. אתה מתקשר למערכות, אם זה ברדיו, אם בטלוויזיה, ואומר, אני רוצה לדבר על הנושא, אז אומרים לו, תודה? לא. אני שוב פעם, הרבה פעמים אני שומע דברים, ואני רוצה להגיב, או שכבר אני קובעים איתי רעיון, בשנייה האחרונה מבטלים אותו. קרה לי לא פעם. התקשורת השמה במצבה לא, של שרס. לא, אני לא מבינה. את זה לא אמרתי, אבל מה שאני אבל רוצה... אבל זה מה שנובע מהדברים שלך. לא מזמינים אותי לדבר, אז אני לא יכול להעיד על כמה שס נפלא. ולכן היא... אני יכול להגיד לך שכשהיינו 11 מנדטים בקדנציה הקודמת, 11 מנדטים, והיינו באופוזיציה. אנחנו היום עם 7 מנדטים. ואני אומר לך, באחריות מלאה. עושים יותר. ההישגים שלנו ב7 מנדטים אין לאין שיעור. מה שאנחנו רואים לפעמים, שיש מחלוקת כזו, מחלוקת אחרת, או קלטת כזו, קלטת אחרת, לצערי הרב, אני לא חושב שהקלטת הזאת, שמי שהפיץ אותה, הייתה צריכה לצאת. אבל יצאה, וגם יש את החקירות של אריה דרעי, ואתה מאמין, אתה חושב לפחות, שהחקירות האלה והיישומים, החשדות לכאורה, גם הם בטח, אני חושבת, אני מניחה שזה גם כן פוגע בתדמית של המפלגה. תראי, אין דבר, אין ספק שכל דבר מעיב ומעיק. אני אישית מאחל שבכל הפרשיות האלה, וכל החקירות האלה, וכל מה שאנחנו שומעים ביום יום, שבסופו של יום גם אריה וגם רעייתו ייצאו מהדבר הזה. אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שזה מה שיקרה. אני לא רוצה חלילה וחס שהוא ייפגע, וגם היא. אני חושב שמה שעשתה אשתו של אריה במשך השנים האחרונות בסמינר שלה, אי אפשר להבין את זה בכלל. מה היא עושה? כמה חינוך? כמה היא לקחה בנות מלמטה למטה בציבור החרדי? הרימו אותם למעלה בסמינר שלה. אבל שוב מדובר בלקחת כסף ולפנות אותו לא לייעוד שלשמו הוא נועד, אלא לכיסים הפרטיים. את מסכימה איתי? שאת אומרת דברים לא מבוססים עכשיו. אני רק אומרת מה החשדות לכאורה. לכאורה אנחנו יכולים לקבור בני אדם חיים, ובלי לחשוב. את יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. באמת שחורה לי. אתה יודע מה, אז אני אשאל אותך אחרת, חבר הכנסת וקנין. בהיה ויוגש נגדו כתב אישום, שיהיו ראיות לאותן חשדות, האם אתה תקרא לו לפרוש מרשות ש"ס? אני לא... המנדה אמר להגיד למישהו, אתה פורש או אתה הולך. מי שצריך לומר את הדברים ואומר אותם לאורך כל הדרך, גם כשאני רציתי לעזוב את הכנסת, לפני מספר שנים, כשהרב עובדיה היה חי, הוא אמר לי, אתה לא עוזב. אני חושב, יש מועצת חכמים, יש דעת תורה בש"ס, היא זו שמכתיבה את הדברים. אוי ואבוי, אני אומר את זה לאורך כל הדרך, אם לא תהיה דעת תורה. אנחנו פועלים על פי דעת תורה. אני צריך לבטל את דעתי. אז מועצת חכמי התורה, הם אלו שיקבעו אם אריה דרעי צריך ללכת או לא. היית רוצה לראות את אלי ישי חוזר לתנועה? כי אתה ניסית לפשר ביניהם. שוב פעם, את חוזרת איתי לאותה נקודה. נו, מה את רוצה? שאני אגיד אם הוא יחזור או לא? אבל הנה, אתה רואה, כששואלים אותך מה דעתך בנושא מסוים, אז אתה לא רוצה להגיד. בנושא, אני יכול להגיד לך מה אני חושב על המחלוקת, על מה שקרה. אני יכול להגיד את זה, וגם זה שנשלחתי על ידי אריה. ואני חושב שפה אלי עשה טעות בזה שהוא החליט שהוא פורש. המחלוקת הזאת לקחה 4 מנדטים, זרקה אותם. עכשיו אני לא, זה כל אחד, כל בר דעת מבין שיכולנו להיות 10 מנדטים, 11 מנדטים, גם אם אני לא יושב ראש המפלגה. כן. גם אם אני לא יושב ראש המפלגה, מה קרה? אז מה עשינו? לקחנו את הדבר הזה, עשינו מחלוקת גדולה בציבור שלנו. את לא יודעת עד כמה הציבור שלנו היה מבולבל, מפולג, בגלל המחלוקת הזאת שנוצרה, שאלי הלך. כן, אני מקווה באמת שדרעי יצא מכל יוכיח את חפותו. כמובן שהוא זכאי עד אשר יוכח אחרת. אם יקרה חלילה משהו, אז באמת בן אדם שלא לומד לקח, קשה מאוד לסלוח לו אפילו, אם מוצאים. אני עדיין מקווה, בעזרת השם, שהוא יצא בכניזה. אז אותו דבר בעניין ראש הממשלה. כן. גם בעניין חקירות ראש הממשלה. כן. גם הוא לא צריך ללעד... לא. אני הייתי עושה הפרדה. אוקיי. ואני אגיד לך מה. ישנם חקירות כלפי אישי ציבור רבים, ראשי ערים, כאלו ואחרים. אני חושב שמין הראוי לכל המערכת המשטרתית, המשפטית, התקשורתית גם, הייתי אומר את זה. אנחנו מפרסמים דברים, אנחנו גורמים לאנשים
אני אתן דוגמה חיה. כלומר, אתה תומך, אם אני שומע את המוזיקה, אתה תומך בחוק ההמלצות. כלומר, אני לא תומך בחוק ההמלצות. אני חושב למשטרה צריך להיות את כל המרווח שהיא צריכה כדי לבצע את כל החקירות. אבל להגיד בסוף החקירה, האם היא ממליצה להגיש... לא להדליף מהחקירות. לא להדליף. אני חושב, הדלפות מהחקירות זה הם כל חטאת. מה נעשה אנחנו העיתונאים? תראי, אני חושב שהמפכ"ל אמר את זה בדבריו בפיו, כשהוא נכנס לתפקיד. אני רוצה לומר משהו אישי. אמיני לי, שבוע שעבר שמעתי אחד מהתנועה לאיכות השלטון, אני חושב שרגה. כן, אליעד שרגה. אליעד שרגה. כן. שהוא דיבר על אשתו של ראש הממשלה. ראש הממשלה נחקר וזה, והוא אמר דבר שאי אפשר לשמוע אותו. היא חולת נפש. הוא אמר את זה בשידור. להגיד דבר כזה, אני חושב שזה... עורך הדין שלה אמר את זה. תקשיבו, רבותיי, עם כל הכבוד, אנחנו בני אדם. יש איזה מינימום של המינימום, יש לה ילדים, יש לי בנות, יש לו ילדים, לך יש ילדים. אני לא חושב שהילדה שלה צריכה לשמוע בשידור בגלל איזה תאווה של משהו שהיא חולת נפש, הוא כך והוא כך. אוקיי, אז אתה יודע מה, אתה מביא אותי לדבר אחר. אתמול עלתה לשידור, נדמה לי שקוראים לה לינדה אפרוני, אם אני לא טועה בשמה, ואמרה שהבחורה החרדית שמעידה או הגישה תביעה נגד שרה נתניהו, שירה רבן, לא יכול להיות, היא שתולה. כי בחורה דתית, חרדית, קודם כל, לא תלך לעבוד במקום חילוני, ב', לא תלך להגיש תלונה בבית משפט אזרחי, היא תלך לרב שלה. זה הגיוני? יכול להיות שיש פה איזה קונספירציה? תראי, לא. יש דברים ש... הייתי אומר, ב-80% של מה שאת תיארת כרגע, ישנו, קיים בציבור החרדי, לא ללכת לערכאות משפטיות. מי שחרדי יודע, לא הולכים לערכאות משפטיות. אם אני אפשר, יכול לפתור את זה בדרך אחרת. גם כשזה לא נפתר, אז יש יותר מהרבני לפעמים ללכת לערכה משפטית. אזרחי. אבל פה זה לא התחיל, זה ישר הלך לערכה משפטית. פה ישר זה הלך. אבל יש 20% שלא, זה לא נוגע להם בכלל. הם יכולים ללכת לערכה משפטית, להוציא את כל מה שיש להוציא, ולא לנהוג על פי הכללים ש... צריכים, על פי דין תורה, בוא נאמר ככה. ויכול להיות שבחורה חרדית לא תלך לעבוד במקום חילוני, גם אם זה בית ראש הממשלה? זה נשמע... לא שמעתי דבר כזה שבחורה חילוני בדרך כלל... חרדית, חרדית. בדרך, אישה חרדית בדרך כלל משתדלים שהיא לא תעבוד במקום חילוני, בגלל הדברים שקורים שם, הסגנון, האיחוד, העירוב בין גברים לנשים, וכל מה שכרוך בכך. ודאי שהרבה נשים חרדיות לא ייכנסו לסיטואציה הזאת. אז אתה אומר, אולי כן מישהו שתה לו את השם? אין לי מושג. את יודעת מה שאני לא בטוח. אבל אתה אומר נקודה למחשבה? הכל יכול להיות. אנחנו בימים כאלו שצריכים להישמר מעצמנו, קל וחומר מה שסביבנו. עין רואה ואוזן שומעת. אנחנו צריכים להיות בני אדם קודם כל. כל השאר יסתדר, הטרדות מיניות, גנבות, לקחת לכיס, הכל יסתדר אם נהיה בני אדם. נחמה, אם אני בא ממקום שמה ששנוי עליי, אל תעשה לחבר שלך, אז זה כבר... אבל אתה מאמין, אם אינני טועה, שהטרדות המיניות נובעות מהחיים ביחד של גברים ונשים, אם זה במקום העבודה, אם זה בצבא, אם זה במקומות אחרים. סוב, אתה רוצה לשים אחרי גדרות. נו, ו... אני לא רוצה לשים אחרי גדרות. אז מה? תראי, התורה שלנו היא תורת אמת. אנחנו ננסה לעגל פינות פה כמה שנרצה. בסופו של יום יש אמירה בגמרא. גם מעלית שבת זה עיגול פינה. זה לא עיגול פינה. זה כן עיגול פינה. זה לתת פתרון הלכתי לדבר שיכול. אבל את רוצה לתת פתרון לדבר שהוא מעל הכוחות שלנו. לא, אני רוצה לתת פתרון לנשים ולבת שלי, שאני אגיד לה, את יכולה לעשות כל מה שאת רוצה. את יכולה להגיע לכל מקום שאת רוצה. את רוצה בעצם לשים לפני את כל הפיתויים? לא לשים. ותגידי לה, תעמדי בפיתויים האלה. לא רק לעמוד בפיתויים, שמי שעומד לידה יעמוד בפיתוי. אותו תחנך, לא את הבת שלי. אז אני שואל אותך שאלה. או את הבת שלך. שואל אותך שאלה, ואני אומר לך את זה באחריות מלאה. כן. מה תעשה שוטרת? עובדת עם שוטר במשטרת התנועה, 8 שעות משמרת לילה. הוא נשוי, היא רווקה. מה את מצפה שיצא מהסיטואציה הזאת? שום דבר. שום דבר. זה שום דבר. זה בדבר נורמלי, אבל זה הבעיה שיש לנו גמרא, שאמרה לנו את מה שאת לא יודעת, נחמה, שגזל ועריות נפשו של אדם מחמד אתן. אני נכנס לסופר, רואה ענבים, לוקח ו... אני לא. באיזה איתו... אבל אני לא. אבל אני אומר לך, 50% כן עושים ככה. למה? כי זה גזם. אז הם מטרידים, זה הם מטרידים ענב, אבל שלא לא, יטרידו בחורות. אבל גם בעריות, בעריות, אם אתה שם גבר ואישה ביחד, אנחנו נמצא את עצמנו בסיטואציה שכל מתפרץ לנו מול הפנים היום.
יום יום את שומעת, חצי מהקצונה הבחירה של המשטרה, סליחה שאני אומר את זה, בתקופות, בשנתיים האחרונות, את שומעת. נמחקה. נמחקה, בגלל מה? אותו דבר, אני מאוד מקווה, אני אומרת לך שוב, המסר שצריך להיות גם ממך. נשים, אתם יכולים לעשות הכל, אתם יכולים להגיע לאן שאתם רוצות. להיות ראש ממשלה ולהיות גם שר ביטחון אם צריך. אין שום בעיה. גברים ייזהרו לכם. הידיים שלכם תשמרו בכיסים. לא קשור. שמו אתכם בחדר אחד. מסכים. זה לא נותן לך זכות לגעת באף אחד. מסכים איתך לחלוטין. אתה רוצה להפריד? אני אומרת לא. לא רוצה להפריד. אני אומר, אל תיצור סיטואציה של גבר ואישה ביחד לבד. זה פרצה שקורית לגנב. לא נסכים בקטע הזה. בנותיך... באמת בשירות לאומי, ואתה גר ב... אני קפצתי לבנותיך, אבל נתחיל עוד הפעם את המשפט הזה. אתה גר ביערה, ליד שתולה, בצפון. כן. אתה בעצם כבר שנים, חצי מהשבוע לא בבית. אמת. כשהכנסת עובדת, כמובן. אתה ביום שני בבוקר, יוצא ב-4 בבוקר, קם, מתעורר ב-4 בבוקר, עולה על המכונית, לבד או יש נהג? יש לי עוזר יש שגר בשלומי. יש לך עוזר, גם הוא, אז גם הוא צריך לקום ב-4 בבוקר. מגיע לירושלים ב-6 בבוקר, לוקח מלון שממנו אתה רק יוצא או חוזר הביתה. כן. רק ברביעי בערב לפעמים... גם בחמישי. בחמישי. כן. תראי. זה מחיר מאוד כבד לך, למשפחה. אין ספק. אני פה יכול להגיד שאני מודה לאשתי, שבכל השנים האלו ידעה לחנך ולגדל, ואני חושב שכל נטל החינוך אפשר להגיד נפל עליה, כן. בכל השנים. ובאמת, אם יכולתי להגיד את זה בשידור חי, שאני אומר תודה, תודה, 10 פעמים על מה שהיא עשתה. הנה, אתה אומר את זה. אבל היא רואה בזה... הקרבה ציבורית שלי למען הציבור, למען הציבור החקלאי שהוא... רואה בי שליח שלו במשך כל השם. התנועה שמה אותי בנישה, אני חושב שבשנים שנכנסתי, אז ציינו אותי בנישה הזאת, שמו אותי החקלאות. בנישה של החקלאות, ואני חושב שאני משתדל לעשות את המקסימום למען החקלאות, לכל המשברים של החקלאות בשנים האחרונות. אין משבר אחד שאני לא הייתי בתוכו ולא ניסיתי לעזור. ולקטין... משבר החקלאות, אתה עברת לנושא אחר, אתה אומר, אתה מודאג מאוד ממשבר החקלאות במדינת ישראל. מדי. שטחים רבים הופכים לנדלן, ומה שיש, לא נותנים להם מספיק מים, לא נותנים להם מספיק תמריצים, על מנת בכלל לגדל גידולים חקלאים, מייבאים את הכל. אני לא חושב שמייבאים. הבעיה שלנו היא אחרת, הייתי אומר. יש לנו בעיה שאנחנו מבינים שחקלאות זה מובן מאליו. חקלאות זה לא מובן מאליו. בכלל לא. אני יכול להגיד לך, אנחנו הולכים לשוק, רואים את הבסטה, רואים את כל מה שמונח בסופר, רואים את הכל, שפע, גן עדן שלם, ארץ ישראל, ארץ זבת חלב ודבש. זה לא מובן מאליו, החקלאים מתמודדים בעיות של קרה, של חמסין. מזיקים? יוקר מחייה, מזיקים, כל מה שאת רוצה. פועלים? בסוף הוא מקבל 90 אגורות על העגבנייה, 80 אגורות על הבצל, והיא נמכרת... ב-10 שקלים, ב-8 שקלים, ב-6 שקלים, באבוקדו נמכר גם ב-16 שקלים. מי שעושה חקלאות במדינת ישראל, הוא הציוני האמיתי מבחינתי. כן, כי אין דור צעיר בחקלאות. לא, כן, כי זה כל כך קשה. אף אחד לא מוכן להיכנס להרפתקה הזאת. יש, אתה יודע, בן דוד שלי נטע בחצר שלו כל מיני פלפלים וטירס, כי הילדים שלו היו משוכנעים שטירס גדל על מדף בסופר. אז הוא לא גדל על מדף בסופר, הוא גדל בחקלאות. טוב, אנחנו סיימנו, אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ואני מקווה שלא תישארו מאחורי גדרות ותצטרפו אלינו. תודה לכם שהייתם איתנו, עד כאן חיידק פוליטי לפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. עוד שומעים אותנו, באמת שאני אומרת, הנה הבת שלך עובדת במפעל הייטק, היא עם גברים. לא. עובדת עם גברים. היא עובדת במחלקה החרדית. יש מחלקה חרדית. יש מחלקה דווקא... בחדר אוכל, אוכלים עם כולם. אז היא לא, במקרה היא לא הולכת לאכול בחדר אוכל.